טוב, חברים יקרים, הרבה מאוד אנשים במגזר הכללי שואלים שאלה פשוטה. למה אתם החרדים פועלים לפי המושג הזה שאתם קוראים לו דעת תורה? למה אתם לא בוחרים את הפוליטיקאים שלכם? למה אתם נותנים לאנשים שבעצם החליטו לכם על החיים? ולדבר הזה בעצם יש גם השלכות שמשליכות על המגזר הכללי, כמו שהם סוברים, ההשלכות הן בעצם על פרנסה, או שתיקחו את זה על גיוס, או לא משנה מה, סתם, בסדר? עכשיו, לרעיון של הדבר. מבלי להיכנס על ההשלכות, נכון, לא נכון, עזבו, אני מציג את הדברים באופן יבש, לפי איך שחלק מהאוכלוסייה אומרים, ובאמת יש פה איזה מקום לטענה של למה אתם הולכים על פי אנשים גדולים, בזמן שיש לכם את הדמוקרטיה, שהדמוקרטיה היא ערך שהוכיח את עצמו, על כל פנים עד עכשיו כמשהו שהוא הרע במיעוטו, שכל אדם יש לו את הבחירה שלו לבחור באמת שלו, ולקחת את האחריות ואת הגורל ואת החירות על עצמו. וברגע שאתה נותן את החירות ואת הגורל שלך ושל הילדים שלך על רבנים, שהרבה פעמים לא תמיד לפי איך שזה נראה בכל אופן, הם נמצאים ומעורים עם החברה או יודעים את הכל, או גם אם הם יודעים את זה בפרספקטיבה הרבנית שלהם, אז איך יכול להיות שאתם באים ומשליכים את זה אתם, כשאנחנו באים לעשות עליכם סנקציות, או לא משנה מה, אתם באים בטענות. אנחנו פועלים בצורה שאתם פועלים, אתם הולכים לפי הרבנים שלכם, ואתם גבולים תחתם, אז אנחנו הולכים גם את החוק, והולכים כנגדכם, ומשתמשים בזה איך שאנחנו רוצים. בסדר? לקחתי צעד קדימה לפי עוד פרשנויות למיניהם. עכשיו, חשוב להבין שהמושג הזה של דעת תורה, הרבה מאוד אנשים מנסים לתחום אותו במושג הלכתי. בסדר? אז בואו נניח הנחת יסוד פשוטה, ונאמר שאין הלכה מוחלטת בנושא הזה שנקרא דעת תורה. אוקיי? זה נכון שכתוב ועשה לך רב והסתלק מן הספק, יש מרא דאתרא בהלכה, יש את המושג גדול הדורא, אם הוא נחשב כמרא דאתרא, כסנהדרין וכו'. זה נכון, אבל יש המון ויכוחים בהלכה, ובמציאות שלנו ריבויי הדעות והאמיתויות, ולכן מאוד קשה להכריע בסיפור הזה, מה גם שהדעת נותנת בצורה חד משמעית, common sense, שאתה צריך לקחת את האחריות על החיים שלו. לא ייתכן, גם כשאתה בסוף בוחר רב, אתה בוחר את הרב הזה, נכון? ויש הרבה מאוד רבנים שחושבים אחרת. למה אתה בחרת דווקא את הרב הזה? אוקיי? ובטח שאתה לא יכול עם הרב הזה ללכת נגד כל העולם ולהגיד שהאמת רק איתו. אז כאילו, מה הרעיון של זה? אז לכן, גם אם נגיד שההלכה אומרת את זה, יש הרבה מאוד משתנים בהלכה והרבה מאוד סברות גם פילוסופיות פשוטות שאומרות, רגע, ההלכה לא דיברה בסיפור הזה. ולכן לא סתם ולא לחינם, ישנה טענה רווחת בציבור הדתי-לאומי בנושא דעת תורה, שהדבר הזה הוא לא מוחלט כמו שהחרדים מציגים. והאמת שאני מסכים עם זה. אבל אני רוצה לנסות שנייה לצאת וללכת באופן יותר סוציאלי. בסדר? כשאנחנו מדברים על החלק האינטגרלי של העברת המסורת, שהוא חלק מאוד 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 משמעותי בחיים שלנו. בסוף האדם הוא לא בן אדם פרטי, הוא קהילה. נכון? מגזר, תקראו לזה מגזר, תרצו להיות עם מגזר, תרצו להיות נגד מגזר, זה לא משנה, אבל בסוף יש קהילה. נקרא לזה קהילה, אוקיי? עכשיו, הקהילה עצמה היא פועלת על פי רגולציה מסוימת. אוקיי? עכשיו, כדי שהיא תעביר את המסורת בצורה נכונה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שאלה או שניים או שלושה או שתיים או שלוש שאלות של כאילו, רגע, למה שהדבר הזה בכלל יעבור? כן? א', מי אמר שמה שאלוקים אמר זה הפרשנות הנכונה? וב', מי אמר שהפרשנות לא יכולה להשתנות? כן? בסיטואציות מסוימות. וג', אם יש כל כך הרבה דעות, אז איך התורה תעבור? שזה בעצם, השאלה השלישית היא בעצם באה לענות באיזושהי נקודה על שתי השאלות הראשונות. זאת אומרת, חייב להגיד, בהנחת יסוד פשוטה, שאם יש אלוקים, ושאם אלוקים נתן את התורה, ואם הוא רוצה שיהיה לה איזושהי המשכיות, צריך שיהיה לה רגולציה. אם לא תהיה לה רגולציה, התורה הזאת לא תעבור בצורה נכונה. אוקיי? כל אחד יכול לפרש את התורה איך שהוא רוצה, ו70 פרשנויות זה לא מספיק, כי אפשר לפרש עוד יותר, ואז אנחנו נהיה רפורמים. ומי שחושב שרפורמה זה דבר נכון, אז אין לי מה לדבר איתו. אבל אם אנחנו רוצים להיות דתיים, שמרנים, אורתודוקסים, אנחנו חייבים להבין שיש איזו רגולציה מסוימת שאומרת לנו מה האמת. עכשיו, האם היא טועה או לא טועה? אז אנחנו יודעים שאפילו סנהדרין יכולה לטעות. אז ודאי שאין דבר כזה להגיד, הם לא טועים, בסדר? אני לא מקבל את הטענה הזאת. האם הם פועלים רק ברוח הקודש שלו?
לא מקבל את הטענה הזאת, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, יכול להיות... אני לא מניח מסמרות יסוד את הדבר הזה שיש אמת מוחלטת. אבל כדי שהאמת תעבור חייב שיהיה לה רגולציה, והרגולציה הזאת היא חכמים. עכשיו, יש חינוך מאוד ידוע ורמב"ן, שמדבר על המושג הזה שנקרא ללכת על פי רב, שגם אם הרב טועה, כדאי לך ללכת אחר האמת של הרב, ועם הטעות של הרב, כי אז אתה תהיה הרבה יותר באמת מאשר כל אחד יעשה מה שהוא רוצה על פי שרירות ליבו. זה נכון שגם אם נפרש או מסביר את זה על הסנהדרין מבחינה פילוסופית או סוציולוגית, הדבר הזה מאוד מאוד ברור אם אנחנו רוצים להמשיך את התורה. וכמו שאמרנו, חלק מאוד מאוד עקרוני ביהדות זה העברת התורה, העברת הלפיד. ולכן, חייב לומר שבעברת הלפיד הזאת יש איזושהי רגולציה מסוימת. אבל הבעיה שהרגולציה הזאת היא לא, כאילו, מי יהיה? מה תגיד, גדול הדור? מי גדול הדור? כל אחד אומר לך שהרב שלו הוא גדול הדור. זה אחד. 2, רב שבעירו? תלכו לרב של העיר שלכם. מה אתם אומרים? כולם הולכים אחריו? מסתבר שלא, נכון? זאת אומרת, רבו כל כך הרבה קהילות. זה לא פשוט. עכשיו, זה לא כמו שהיינו בשטייטל בחוץ לארץ, או שנמצאים נגיד באיזו קהילה גדולה באמריקה שיש לה תחת איזשהו רב מסוים, או שבאיזה מקום ברוסיה, או בבריטניה, או במרוקו, או לא משנה מה. אנחנו ארץ אחת, מדינה אחת, שבה נמצאים כל האוכלוסיות של כל העולם שבאו מהגלות. ולכן, אם אנחנו רוצים לרכז איזשהו משהו שיהיה תחת כל הסיפור הזה, אנחנו חייבים שיהיה לנו משהו שהוא ברור. לכן, את היהדות החרדית קמה מה שנקרא אגודת ישראל, ואחרי זה מועצת חכמי התורה, מועצת גדולי תורה, לא משנה. המועצת הזאת היא בעצם באה לומר, חבר'ה, אתם לא לבד. יש לכם מועצת שהיא זו שקובעת את סט הערכים התורני כדי להמשיך את התורה. עכשיו, לבוא להגיד שפוליטיקה בנפרד ותורה זה בנפרד, אני לא מסכים עם זה, בגלל שיש לנו המון השלכות בחיים. זה כמו שהחרדים לא עושים צבא, יש השלכה למגזר הכללי. גם בפוליטיקה יש השלכות שהן קשורות להלכה, ובטח שהן קשורות גם להעברת המסורת. אוקיי, עם כל הציביליזציה, עם הטכנולוגיה, עם כל מה שקורה פה, אם אנחנו ניתן לכל הדבר הזה לקרות, היהדות החרדית לא הייתה מגיעה לאיפה שהיא מגיעה. אוקיי? לפי הפרשנות שלי, תרצו תחלקו, אני קצת רדיקלי, אבל אפשר להתווכח על זה, כן? אבל בכל אופן, הפרשנות שלי ובתיאוריה שאני רואה אותה, גם כשאנחנו מסתכלים על הדתיים הלאומיים, אם אנחנו רוצים באמת למצוא איזה משהו שהוא עקבי, קונסיסטנטי, צריך שיהיה הצמדות לרב באופן מסוים, כן? אני לא אומר שהיהדות החרדית היא אולטימטיבית בסיפור הזה, אבל ברור שבגדול, אם יש איזשהו מישהו שמרכז תחתיו, זה חשוב מאוד. עכשיו, זה הרבה יותר מהלכה, כי אם שמרתי על בשר וחלב בבית, זה משהו אישי שלי, אם אני פוסק לפי הרב הזה או שאני פוסק לפי הרב הזה, אבל כשזה משהו ציבורי, צריך שיהיה לו איזשהו קונצנזוס. ולכן המועצת הרבנים היא משהו שהוא שומר על הגב שלנו כבני אדם, כמגזר, להמשיך את הדרך שלנו, להמשיך את המוסדות שלנו, להמשיך את הרעיון שלנו. אוהבים את זה או לא אוהבים את זה, זה עוד סיפור. אם זה נכון, הרעיון הזה הוא לא רעיון נכון, זה עוד סיפור. אבל אם אני רוצה לתחזק את הרעיון באופן סוציולוגי, אני חייב לקחת את המודל הזה כמודל סוציולוגי, אבל הוא לא סתם מודל סוציולוגי, הוא מודל שיש בו גופי תורה. זה מודל שהתורה עומדת עליו. אוקיי? עכשיו, אני לא חושב שלא ניתן להטיל ספק במה שגדולי ישראל אומרים. אני חושב שבאמת צריך להיות ישר עם עצמו, וכן עם עצמו. ואם אני מרגיש שרב מסוים מדבר משהו שלרוחי זה נשמע לי שזה לא הגיוני, או שזה לא נכון, אני צריך להעביר על זה תחת שבט הביקורת. בכבוד, בהבנה, בלהבין שמדובר בגדול בישראל, בלקחת בחשבון שיכול להיות שאני טועה בפרספקטיבה שלי, או מסתבר מאוד בהרבה פעמים בסיטואציות שאני כן טועה אפילו, אבל עדיין יכול להיות גם שאני צודק. יש לי את הלב ענקי שאלוקים נתן לי, הוא לצערי לא כל כך נקי, אבל אלוקים נתן לי לב נקי, והוא נתן לי אינטואיציה, והוא נתן לי את מה שנקרא להיות בן אדם, ולקחת אחריות. והוא אמר לי, תשמע משה יצחק מזרחי, אתה בוחר, אז אני צריך לקחת בחשבון ולהיות ערני לכך. עכשיו, אני רק אומר, אנחנו לא בועטים בספינה, או בעגלה, אנחנו נמצאים בתוך העגלה. אם אני רוצה לשנות משהו בתוך הציבור החרדי, כאחד שמאמין בדרך הזאת, אז אני אלחם בדבר הזה מתוך המערכת. אוקיי? אני אלחם מתוך המערכת. זה אחד מהתשובות, אני חושב, אחת התשובות, מדוע הדתיים לאומיים הם פחות לוחמנים מול הצבא מאשר החרדים,
באופן פשוט, בגלל שהם מאמינים בדרך הזאת, והם רואים בזה מצווה מאוד גדולה, והם רואים שחלק מהדבר הזה שנקרא מדינת ישראל, והם מוכנים להילחם למען המדינה, בשביל זה הם ילחמו עם המדינה, אבל בתוך המדינה. כלומר, הם ירצו שבצבא יהיה יותר כשר ויותר טהור ויותר קדוש, אבל בתוך המערכת, אני לא אפגע במערכת. יש גבול מסוים, שאתה אומר, אני גם פוגע במערכת. בסדר? גם בדעת תורה אני חושב שיש לזה גבול מסוים. לכל אדם בסוף יש תמיד את הגבול ואת המתח, כן? אבל במכלול זה הגישה. ולכן הגישה החרדית היא שתמיד יש מישהו שהוא זה שמפעיל את הרגולציה, אני אמור להיות תחתיו, אני יכול לנסות לשנות, אני אשנה מבפנים, אני אעשה את זה בדרך ארץ, אני אלחם על זה, אבל אני לא יצא מבחוץ. זה בעצם הרעיון, מה שאמרתי כמובן שזה מתחלק להמון חילוקים והמון סברות, וזה מאוד תלוי בסיטואציות, וזה לא חד משמעית, אבל בהחלט יש לזה בליבה של הדברים, אני חושב שזה מספק להבין מדוע היהדות החרדית עומדת על הסיפור הזה שנקרא דעת תורה. מעבר לזה, כמובן שיש לזה עוד פרשניות של דעת תורה מרוח הקודש, דעת תורה כי עכשיו, אני מאמין בזה שיש לחלק מהרבנים בפעמים מסוימות רוח הקודש, אני לא יודע אם תמיד, אני כן מאמין בזה שלרבנים יש איזושהי שליחות מאת השם, אני מאמין בזה גם שיש להם סייעתא דשמיא, זה דברים שכתובים במקורות שלנו, זה לא ממציאים את הגלגל, אבל עדיין זה לא נראה לי ליבת הסיפור. ליבת הסיפור פה זה העם, ופה אני אסיים בנקודה מאוד חשובה. מה שקרה בעצם, הדעת תורה, הדעת תורה הזאת, זה לא משהו שהרבנים תופסים את האיש או הם תופסים את המקום. לא. הרבנים פה לא תופסים את המקום. מי שתופס את המקום זה הקהילה, זה העם. וכדי שהעם יצליח צריך את הרבנים. אוקיי? זה לא שהרב פה, זה לא שאני מקדש פה איזשהו פולחן אישיות. ממש לא. מבחינתי אין פולחן אישיות לאף אחד. יש מצווה ולהעריך, להריץ, להתאבק באפר רגליהם של תלמידי חכמים, לא יותר מזה. מבחינתי אם אני רואה דתי לאומי, תלמיד חכם, אני מתאבק באפר רגליו. אבל זה לא אומר שאני עכשיו אמור לתת את כל... לא, זה לא הכוונה. בסוף אנחנו מדברים על הלך רוח שנמצא למען הציבור, כדי שהציבור ימשיך להתנהג בצורה אפקטיבית. והעובדה שהמודל החרדי, ואפשר לבדוק את זה כנראה בעוד מודלים בסוציולוגיה, אני לא בדקתי את זה, זה משהו שמשמר את עצמו. עכשיו, האם הדבר הזה הוא אמת מוחלטת? לא, ויש באגים במערכת, ויש מחירים מאוד יקרים שהחברה החרדית יכול להיות משלמת בגלל הדבר הזה. ויכול להיות שיש מקום לבוא ולשאול ולהטיל ספק ולאזן, ולא אמרתי שלא, בהחלט שכן. אבל בסוף, במקרו, זו הגישה. לעניות דעתי. אז תודה רבה לכם, ואם אהבתם את הסרטון, חבר'ה, יירשמו לערוץ שלנו.